ערב טוב לכם, הערב בערב ערב. כביש תל אביב ירושלים עובר לדום, סגן נשיא ארצות הברית מייק פנס צפוי לנחות בדקות הקרובות בנמל התעופה בן גוריון ולעשות את דרכו משם לבירה, נהיה בטקס הרשמי בשדה התעופה. מה קרה שם אתמול מחוץ לבית הכנסת שבו מתפלל היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט בפתח תקווה? אחת המפגינות איתן ערכנו טקס הבדלה שקט. במשרד המשפטים אומרים, המפגינים חצו את הגבול, נשוחח עם המשנה ליועץ רז נזרי שמבטיח הכרעה בתיקי נתניהו בתוך כמה שבועות. אין לי תאריך מדויק, אני לא דובר המשטרה, אבל מאחר שאני כן יודע שאנחנו נמצאים בשלבים מתקדמים יחסית, אני מניח שזה יהיה בשבועות הקרובים. הקרבות בתוך הממשלה נמשכים, שס נגד ליברמן ולהפך, ובינתיים שרת התרבות מירי רגב עושה כבוד לראש הממשלה, ועוד איזה כבוד, הנה. תודה רבה לכם. שממשלה, זו גם הזדמנות להגיד לך תודה. אתה מדבר כל הזמן על התמיכה ועל ההכרה במדינת ישראל, אבל הגיע הזמן גם להגיד לך תודה, תודה רבה. תודה רבה, באמת, תודה לך. לאבא לא נקבל... עוד רגע, אני יודעת, תגיד לו, אין סדר. נהגי אגד ישבתו מחר למשך שעתיים בכל הארץ, הכל בגלל התקרית הזו. נוסע במכונית פרטית שנפגעה קלות מהאוטובוס יצא ממנה והחל להכות את הנהג, רק אחר כך לטענת הנוסעים הוא הציג עצמו כשוטר, מדבר עם הנהג המוכה. עקם לי את היד, וזה ברוך השם שהיו נוסעים בתוך אוטובוס, צילמו את המקרה, הם לא... הייתי עבוד כבר, אף אחד לא יאמין לי למה שקרה. ויושב ראש האופוזיציה יצחק הרצוג בסך הכל רצה לשתף את עוקביו בחוויות מהבריכה ברשת מי הראו לקפוץ על המציאה. ערב ערב, הנה מתחילים. ערב טוב לכם, עוד מעט זה קורה שלאחר שביקורו נדחה פעמיים נלחת בעוד זמן קצר סגן נשיא ארצות הברית מייק פנס לביקור ממלכתי בישראל, הרשות הפלסטינית והרשימה המשותפת הודיעו כי יחרימו את הביקור. שרון עידן כתבנו כבר נמצא בנמל התעופה. שרון, לפני התכנים אולי קצת הנחיות לנהגים, היכן לנסוע והיכן לא? כן, בוא נתחיל באמת לדבר גם על הנהגים וגם על נתב"ג. קודם כל, דובי, נתב"ג כרגע לפחות באזור של מה שאנחנו מכירים כטרמינל אחת, סגור ומסוגר, כמעט מנוטרל לחלוטין. גם הכבישים, וזאת הנקודה אולי החשובה, מאזור נמל התעופה בן גוריון וכמובן לכיוון ירושלים, בעצם מתחילים להיסגר. הם התחילו כבר בשעה האחרונה מבחינת ההערכות להיסגר במקטעים מסוימים, אבל בעצם עם הנחיתה שצפויה בערך בעוד כ-10 דקות, אנחנו מדברים על חלקים בכביש מספר אחת שאמורים להיסגר. גם כביש 6 שמתחבר לכביש מספר 1, גם שם כמה וכמה סגירות, וחלק גדול מהתנועה בעצם תופנה לכביש 443. כביש 1 עצמו יהיה מנוטרל לפחות עד גינות סחרוף בשעה, שעה וחצי הקרובות. במשטרה קוראים לדבר הזה מבצע מגן כחול, ויהיו הרבה מאוד שיבושים. הנחיתה עצמה דובי צפויה כאן בערך בעוד משהו כמו 9-10 דקות, טיסה קצרה מאוד של משהו כמו 38 דקות מרבת עמון, נכון, מירדן לכאן. אוקיי, בוא נדבר תוכן, שרון. לבואים 757 מיוחד, כן. האם מייק פנס מגיע הנה כדי לאסוף קרדיט על המהלך שהוא הניע, כך אומרים, וזה הכרה בירושלים כבירת ישראל, או אולי לעשות בקרת נזקים, לראות מה העולם הערבי חש על העניין הזה? כנראה שבסופו של דבר דובי שתי התשובות נכונות, אבל צריך לומר שבעצם יש פרסום שאנחנו רואים בדקות האחרונות על כך שגם מלך ירדן וגם פנס בעצם הסכימו או החליטו שלא להחליט בסוגיית ירושלים. הדבר הזה מתפרסם ברויטרס בדקות האחרונות. הדבר הזה נשאר פתוח. לגבי השאלה שלך, אנחנו כנראה נצטרך להמתין ולראות בסופו של דבר באמת האם מה שהעלית קודם כאפשרות ראשונה זאת האפשרות הנכונה, או אולי השנייה. אנחנו כמובן עדיין לא יכולים לדעת. ברמה הטכנית, אולי משפט אחד ברשותך, אחרון דובי, ההיערכות כאן היא הערכות C. עכשיו אתה יכול אולי לראות מאחוריי כוחות גדולים מאוד של משטרה שבעצם נמצאים בכל האזור של נמל התעופה בן גוריון. קצת מספרים, 5,000 שוטרים אמורים להבטח את המבצע הזה בשלוש היממות הקרובות. היום כמובן בעיקר באזור נתב"ג והכניסות לירושלים, כיכר פריז, רחוב ויצמן בעיר, רחוב שזר וכולי, אבל ממחר הברדק צפוי להיות הרבה יותר גדול,
הרבה מאוד חסימות. אנחנו כמובן נהיה איתכם ממש בעוד כמה דקות, דובי, עם הנחיתה עצמה, שצפויה ממש בעוד 7-8 דקות, אם לא יהיו שינויים. שלום עידן, תודה רבה. אנחנו נחזור אליך, ואמרת שעבדאללה ופנס הסכימו שלא להסכים, כך הם נשמעו מוקדם יותר היום. הנה. We are committed to restarting the peace process, and Jordan does now and has always played a central role in facilitating peace in the region, and we look forward to your counsel. אנחנו רצינו להסקה קצרה, יואב קרקובסקי כבר נמצא כאן, גם על המשבר הקואליציוני וגם על נאום הפרגום. נגדיר את זה ככה, שיעור קצר בפוליטיקה, איך הופכים לממלא מקום ראש ממשלה לשבוע ימים. אוקיי, וגם איך מפרגנים תוך כדי, שזה גם, זה מה שחסר בעם הזה, קצת פרגון, קצת פרגון. וגם עוד מקרה אלימות נגד נהג אגד שתועד בשבוע שעבר בירושלים. הפעם המכה הוא שוטר לבוש אזרחית, מחר נהגי אגד משביטים את כל הקווים לדבר עם הנהגה נוקה. וגם ניפרד מהשף של כל השפים, המאסטר הגדול, שזכה לכינוי האפיפיור של השפים, ישראל אהרון יהיה כאן כדי להיפרד. התחזית משודרת בחסות. התזמורת הפילהרמונית של סנקט פטרבורג עם המנצח יורי טמירקנוב בחגיגות 70 לישראל. סע הביתה ינקי, רב המכר של אודי מרון בחנויות הספרים. שלום לכם, הלילה יהיה מעונן חלקית עד מעונן בעננים בגובה רב. מחר אנחנו מצפים לירידה בטמפרטורות, הרוחות יתחזקו בהדרגה, בעיקר לאורך מישור החוף מחר. משעות הצהריים אפילו ייתכן אובך, בעיקר באזורים הדרומיים. בלילה, מחר בלילה, יתחיל לרדת גשם, בעיקר בצפון ולאורך מישור החוף, שיתפשט בשלב מאוחר יותר גם למרכז הארץ. התחזית משודרת בחסות התזמורת הפילהרמונית של סנקט פטרבורג עם המנצח יורי טמירקנוב בחגיגות 70 לישראל. סע הביתה ינקי, רב המכר של אודי מרון בחנויות הספרים. היי הרבה הרביעו כאן, אני עומד לארח את הבחור הזה, אופר שכטר, מה העניינים? מדהים. כן? פגשתי טובה לקליקמן מאחורי הקלעים לראשונה בחיי, ואני נרגש מאוד, מעריץ גדול שלו. פעם ראשונה? אחי, פעם ראשונה, אז היה. אז חוץ מהאופר וטובה לקליקמן, גם שר המדע אופיר אקוניס יהיה כאן הערב, הערב יהיו כאן אחרי הכנסת. התוכנית משודרת בחסות. יש דבר אחד שאני בודקת לפני שאני קונה וילון חדש. וילון אורגון. פלס דיור מוגן רעננה מקבוצת עזריאלי, המציעה לדייריה מגוון אפשרויות דיור במתחם המשופץ. פי של כל הזמנים בתיירות לישראל. שאלנו אנשי מקצוע מתחום התיירות, מה חדש? היום יש תיירות שמגיעה מכל העולם, גם ממדינות שלא חשבתי שיהיו. כמות יחידות אירוח חדשות, צימרים חדשים. התחילו טיסות לואו-קוסט לעובדה. מגיעים לפה רצופים חדשים. החופים החדשים שנפתחו לא מזמן. יש ממש תחושה של רכבת אווירית, כל כך הרבה תיירים באים. כל העולם מפנטז על המקום הזה. הצטרפו להצלחה בתיירות. למידע על יזמות וקריירה, חפשו סי בתיירות ברשת. ערב בעד כאן, מסיבה דמוקרטיה, נגרש פליטים, נחלק חיבוקים ונערך את המועמדת לרשות מרץ, תמר זנדברג, ונשאל אותה כמה היא מקנה בנו שיש לנו פי שניים צופים ממספר מצביעי מרץ. הגענו ל-17 חבר'ה. יש. עד כאן, הערב. הלילה במועדון תרבות טריקי גל. נערת הרוק חוזרת לסיפורים הקטנים מאחורי הרגעים הגדולים בקריירה. ומגיבה גם לסערת מיטו מועדון תרבות הלילה ב-11. שלום ילדים. מה עכשיו יש לנו פתוחה עד החתונה? אין יותר דלת סגור. איפה אתה חי? מחר, אחרי חדשות הערב. ערב ערב, תודה שנשארתם. חזר ראש הממשלה מהודו הישר לסערה פוליטית חדשה. דרעי ויהדות התורה יצאו נגד הביקור של ליברמן בשבת באשדוד. דרעי אמר שהוא עם ליברמן גמר, ונתניהו מאז הבוקר מנסה להרגיע. יואב קרקובסקי הוא ראש התחום הפוליטי. שלום. אבל, כן. את תשומת הלב של כולנו כבשה, טוב, היא רגילה בעצם לתפוס כן. את תשומת הלב של כולנו. אחרי הסמלה היפהפייה שהיה, שנתקעה את ה... כן, מירי רגב היום עושה שיעור אמיתי. תראה, יש שמה...
סביב שולחן הממשלה כמה אנשים ותיקים מאוד, שיושבים בממשלות ישראל לא מעט שנים. כן. לפחות אחד מהם, נגיד, רואה את עצמו ראש ממשלה עתידי ומתפלא כל פעם מחדש איך נתניהו מדלג עליו. קאץ. שהוא, כן, ישראל קאץ, כן. נגיד. איך יכול להיות שאני לא ממלא את מקומו של ראש הממשלה? לא. טוב, שים לב, ישראל. שים לב, ישראל, שיעור קצר באיך הופכים להיות ממלא מקום ראש ממשלה, אפילו לשבוע ימים. זה לא קשור בחנופה. זה לא קשור לכלום, זה קשור לזה שאתה בסך הכל יודע להגיד את המילים הטובות. הנכונות. הנכונות. ראיית המציאות בעת הנכונה. בדיוק. אמת נכונה לשעתה. אמת נכונה לשעתה, ומבחינתה אמת נכונה תמיד. תמיד. מירי רגב. בבקשה. תודה רבה לכם. שממשלה, זו גם הזדמנות להגיד לך תודה. אתה מדבר כל הזמן על התמיכה ועל ההכרה במדינת ישראל, אבל הגיע הזמן גם להגיד לך תודה, תודה רבה, על מדיניות שאתה מוביל, מדיניות חוץ, שמעולם לא היינו במדינת ישראל. אתה מנהיג גדול, למרות שיש חלק מהאנשים בארץ שלא אוהבים להגיד את זה ולא אוהבים לשדר את זה, אבל את האמת צריך להגיד, מגיע להגיד לך את זה. עשית לנו שירות אדיר, עם הרבה כבוד וגאווה. אני עקבתי אחרי הפרסומים של מה ש... של הפעילות ושל הכבוד הגדול שהתקבלת שם כמלך בהודו. זה פשוט מרגש עד מאוד. תודה רבה לך על מה שאתה עושה למען מדינת ישראל, על הקשרים המאוד טובים ועל המעמד של מדינת ישראל בעולם, ואני מאחלת לך עוד הרבה מאוד שנים של עשייה ציבורית טובה כפי שאתה עושה היום. תודה רבה, אבירי, תודה לך. לאבא לא נקבל... תגיד גם דברים טובים, אני יודעת. תגיד, לא, אין עשב אפשרים, הכל בסדר. תשמע, אני רוצה לספר לך... אני רואה את ישראל קאץ כאן. והוא חושב לעצמו, למה אני לא יודע להגיד מילים כאלה? מה הבעיה? אומרים מלך, מאוד עובד כוש, ומתקדמים בחיים. אני ראיתי את שטייניץ באמצע, שאומר, זה פעם היו טקסטים שלי, אבל אני הפסקתי עם זה. עכשיו, יותר מזה, אני... אותי זה מחזיר לפני שנים, בקדנציה הראשונה של בנימין נתניהו, היה איזה יום שהיה איזה פיגוע בתל אביב, ולא היו הרבה נפגעים, אבל הוא בכל זאת בא לבקר בבית החולים, ואז במסיבת העיתונאים דוברו ניגש לאחד הכתבים, לחש לו באוזן משהו, ואז השאלה שהוא לחש לו פתאום הופיע במסיבת העיתונאים. איכשהו הרגשתי מחזה דומה גם פה. אולי... מישהו לחש למירי רגב, שהיא תתפרץ, ואז אני אגיד לה לא. נאומים כאלה נועמים באופן עצמוני, זה לא בא. וגם ההערה הזאת שלא נרשה התפרצויות בעתיד. אבל תראה, אי אפשר להגיד שהדברים האלה לא מעוררים קנאה. כי לפחות אחד שהיה ראש ממשלה... ולא זכה ליחס הזה. בדיוק, הוא אומר, איך לא קרה לי? כן, לא הייתה אחת כזאת. ברק מציית לפני זמן קצת. יולי תמיר, אנחנו לא זוכרים אותה מדברת ככה. איך שאת לא אמרת את זה. בפרוטוקולים של ישיבות הממשלה יש גם רגעים קשים, אך אין מביך יותר ממה שנכנס היום לרקורד בפיה של מירי רגב. אינני מכיר ראש ממשלה, והכרתי את כולם מאז גולדה, כולל אחד שאני מסתכל במראה מדי פעם, כותב אהוד ברק לעצמו, שלא היה מהסה את השרה, או לפחות מגחיך אותה. הנכונות להקשיב ברצינות לטקסט הזה מידע על המוכנף לא פחות מאשר למתחנפת, כך אהוד ברק בציוץ בטוויטר, ואני משוכנע שהוא היה שמח שלפחות שר אחד בממשלה היה עושה לו את זה כשהוא היה בראש. הזכרנו במייק פנס, כן, כי הוא אותו נוחת. ממש כרגע. כן, ושים לב, הוא עושה דבר דומה, אבל נדמה שבארצות הברית יודעים לעשות את זה יותר טוב. מביימים את זה. אוקיי, בוא נראה. Thank you very much. Mike, would like to say a few words? Because of your leadership, Mr. President, and because of the strong support of leadership in the Congress of the United States, you're delivering on that middle-class miracle, and we are making America great again. Thank you, Mr. President. Nice. God bless you. Thank you very much. טוב. זה מה שתקרא, יש לך משהו טוב להגיד לי? מה שתכנן, כאילו, זה בדיוק הסיפור. יוב, יש קצת פוליטיקה היום גם, חוץ מ... עזוב אותך מפוליטיקה, כן, יש קצת פוליטיקה. תראי, הרבה מאוד מתח יש בתוך הקואליציה, ובישיבת ראשי המפלגות שראש הממשלה הבטיח בבוקר שבה הוא יישר את ליברמן ואת דרעי הנאבקים, נתניהו אומר את הדברים הבאים, זה הזמן להרגיע, להוריד את הטמפרטורה, הוא מתכתב עם שרון וקסלר שלנו. העם והמדינה זקוקים עכשיו להרגעה, ואני אשוחח בנפרד עם שר הביטחון ושר הפנים. בוא נזכיר למי שנרדם בשעות האחרונות, הביקור של ליברמן באשדוד. באשדוד. ביקור פוליטיקאי הולך לבקר בערים, אתה יודע. בשעות הבוקר. זה לא שבת תרבות שחלק לא קטן מהשרים הולכים ומקיימים. חוטים בעניין הזה. לא. הוא הולך עם פמליה למרכז קניות, נכנס לסופר, קונה. יותר מהכל זה גם בטיב טעם, שזה עוד יותר, עוד מותג שבכלל מוציא את החרדים מכליהם. כן. במהלך ישיבת ראשי הקואליציה אומר נפתלי בנט את הדברים הבאים, זה לא יפרק רק את הממשלה, זה יפרק את המדינה, השיח הופך לשיח מקטב ומסוכן. השר דרעי אומר לא נסכים לעוד פרובוקציה, וסגן השר ליצמן מזהיר עוד פרובוקציות כאלה ולא תהיה ממשלה.
גפני אומר, ליברמן חושב לעצמו שהדבר הזה אולי יביא לו קולות, אבל הוא טועה, ונתניהו אומר, אני אדבר איתו. אחר כך נתניהו נפגש עם ליברמן לפגישה אישית בארבע עיניים, בישיבת ראשי הקואליציה ליברמן לא מגיע, זה סדרתי, זה לא רק השבוע, הוא מחרים את הישיבות האלה באופן עקרוני, וליברמן והוא נועדים, מדברים, התוכן שם מן הסתם לא ידוע לנו, זה פגישה בארבע עיניים, אומרים לנו פגישה ביטחונית בעיקרון. טוב, אז הוא לא ילך בשבוע הבא לטבעתם. יכול להיות שהוא לא ילך לטבעתם, אבל עושה רושם שאף אחד מהגורמים לא רוצים באמת בחירות. אבל מה עושה, על מה אנחנו מדברים פה באמת בעצם? יש כאן מאבק שהוא בכלל מחוץ לקואליציה עצמה. ליברמן נאבק על מנדטים. את המנדטים שלו, שהם המנדטים גם של הקול הרוסי ובעיקר של החילונים, לוקח היום יאיר לפיד ויש עתיד. מה שראינו אתמול זה דרבי בין לפיד לליברמן. שניהם היו אתמול באשדוד. כשלפיד הגיע בערב לאשדוד. בדיוק. הוא ראה שהוא פספס את המופע של הבוקר. הגיע, למה יאיר לפיד הגיע? שומע, מה קרה בבוקר? בדיוק. כן? זה בדיוק הסיפור. ומאחר וזה המאבק שגם מרץ, בפריימריז שהיא מקיימת עכשיו, גם היא מנסה לקחת נתח. מאותם 15 מנדטים נגד חרדים, שאותם הוביל תומי לפיד, זכרו לברכה, עכשיו על ה-15 מנדטים האלה נאבקים גם ליברמן, גם יש עתיד של לפיד, וגם מרץ. וזה בעצם הסיפור כולו. ולכן המאבק של ליברמן הוא בין אחוז החסימה, שהוא גירד אותו כמעט מלמטה בבחירות האחרונות, לבין נגיסה משמעותית מיש עתיד. וצריך להגיד שלפני שבועות אחדים, עוד לפני חוק המרכולים, ליברמן אמר בשיחות סגורות, אנחנו כבר מגיעים לתשעה מנדטים, ואז הוא אמר, זה עוד לפני משבר המרכולים, שעליו אני מתכוון לעשות קמפיין. זאת אומרת, מבחינתו של ליברמן זה מתוכנן. המחבלים יכולים לנשום לרווחה, כי אני שמעתי שבש"ס לא התמכו עכשיו בחוק של ליברמן. הם לא תכננו גם קודם. אבל הם תמכו. הם תמכו בלשון חצויה לחלוטין, מתוך הבנה, אגב, חלק גדול מחברי הכנסת של ש"ס לא היו במליאה בזמן ההצבעה, צריך להדגיש את זה. מי שהיו אלה היו השרים שהיו מחויבים, אבל מהצד הזה, מהבחינה הזאת, מראש הם היו נגד, ואני לא מאמין שהחוק הזה בכלל יעבור. תודה רבה, יואב קרקובסקי. תודה רבה. יועץ פרשן פוליטי נהדר, באמת, מי שכמו במעלה, מלך בפרשנים הפוליטיים. אתה יכול להמשיך. שרון עידן, אנחנו אליך, בנמל התעופה בן גוריון, מיד נחמיא גם לך, אבל מה קורה שאני מייק פנס? כן, אנחנו יכולים לעדכן שזה אמור לקרות כנראה ממש בכל רגע אותה נחיתה של סגן הנשיא האמריקני מירדן הנה לישראל. המטוס עדיין לא נחת, הוא היה אמור לנחות כבר לפני משהו כמו 2-3 דקות. אנחנו זוכרים את הדברים האלה גם מביקורו של הנשיא דונלד טראמפ, גם אז היו בעצם איזשהם עיכובים באוויר של מספר דקות, אבל הערכות כאן דובי בנמל התעופה בן גוריון ובכלל גם מבחינה תחבורתית לאורך כביש מספר 1 כבר החלה, כלומר כל מי שעכשיו בדרך ומירושלים, כדאי מאוד כמובן או להמתין או ללכת לדרכים חלופיות, בעיקר דרך כביש 443. נעשה כן. בן גוריון, הרבה מאוד כוחות, בהחלט הרבה מאוד כוחות משטרה, משמר הגבול שנמצאים כאן, ובעצם הייתי אומר, נתרלו חלק גדול מאוד מנמל התעופה בן גוריון, אבל שוב, הנחיתה עצמה צפויה דובי בערך, אני מבין עוד משהו כמו 3-4 דקות מעכשיו. מדובר כאן הפעם על טקס יחסית קצר, לא okay. דומה למה שראינו לפני כחצי שנה כשטראמפ הגיע לכאן. אנחנו כמובן נהיה איתכם עוד כמה רגעים ונוכל לעדכן כאשר המטוס ייכנס כאן לרחבה שמאחוריי. נחזור בהחלט, שרון עידן, תודה רבה. מה בדיוק קרה אתמול בבית הכנסת? ניגוני חיים בפתח תקווה. במשרד המשפטים טוענים מפגינים מנעו מהיועץ מנדלבליט לומר קדיש לזכר אמו. המפגינים טוענים זה ספין. בסך הכל עשינו טקס הבדלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המבדיל בין טוהר לטומאה, בין אור לאפלה, בין ישראל לשבטים, בין רשות הדין לחשודי המעשה. ברוך אתה אדוני המבדיל בין דמוקרטיה לדיקטטורה. שבוע טוב. שבוע טוב. בואו לא נפריע להם להתפלל. שלום לאחת המפגינות, סמרה גורן. ערב טוב, מה שלומך? אם אתם רודפים אחרי בן אדם עד בית הכנסת שלו כדי להפגין מולו? אנחנו כבר שנה שלמה רודפים אחרי מנדלבליט בכל מקום אפשרי. לא נראה שזה מספיק, לא נראה שזה מזיז לו. והחלטנו להגיע לבית כנסת שלו, מקום שידענו שהוא כן יהיה שם, ושם כן נוכל להגיע אליו. אין גבול למאמץ הזה? מה זה? לא תשימו לעצמכם גבול בקמפיין שאתם נעלים נגד אביחי מנדלבליט? תשמע, מה זה גבולות? אנחנו רואים במשך שנים
תיקים שנסגרים על התיישנות, חקירות שמתמססות. אני לא יודעת בדיוק מה זה גבול. האם הכניסה לבית כנסת, למקום שאדם מתפלל לאלוהיו או אומר קדיש על אמו, היא לא חציית גבול? אתם ספגתם הרי גינויים ממש מכולם על העניין הזה, אף אחד לא חשב שזה זה, זה נכון, רק חבל שלא דייקו. אנחנו לא נכנסנו לשום בית כנסת, אנחנו לא הפרענו לסדר הציבורי, אנחנו לא עשינו שום דבר מהדברים הללו ששמעתי עליהם, שנכנסנו, פרצנו, הפרענו, מנענו, לא עשינו שום דבר. עם כל הכבוד, אנחנו רואים בסרטון צעקות שצועקים שם. הצעקות היו מצד המתפללים שיצאו מהתפילה שלהם. חלקם דיברו איתנו יפה, חלקם צעקו ואף איימו בצורה אלימה. אנחנו נמנענו מלהגיב בצורה אלימה. אנחנו התנהגנו ממש למופת. אני מבין שאתמול המתפללים ניסו לצאת ולומר את ברכת קידוש הלבנה. את יודעת, ראש חודש, אומרים תפילה מול הירח. מה שלא התאפשר כשאתם הייתם שם, אז אולי okay. זה לא היה כל כך שלב ההפגנה. אני צער לי מאוד, אנחנו ביצענו טקס משלנו בצורה מאוד שקטה, לא הפרענו לאף אחד. כל מי שרצה לבצע טקס אחר היה יכול לעשות זאת. ואם הוא בחר שלא לעשות את זה, הוא עשה את זה מהשיקולים שלו. אז היועץ חש נרדף בלי קשר למה שאתם עשיתם? זה ספין של משרד המשפטים? אני הקשבתי לרעיון של הדובר שלו הבוקר, ומה שהדובר שלו הסביר זה שהיועץ המשפטי נכנס ללחץ שהוא נכנס פנים אל תוך הבית כנסת, והוא ראה שם את ההשתוללות של המתפללים, הוא פחד שהמתפללים ייצאו אלינו החוצה להרביץ לנו, ולכן הוא בחר ללכת משם. כלומר, זה לא אתם, זה הוא או הם. זה לא אנחנו בכלל. אנחנו באמת באמת ביצענו אתמול טקס הבדלה מאוד יפה, מאוד שקט, מאוד סולידי. הגענו אפילו בלבוש צנוע לצורך העניין, הגברים שמו כיפה על הראש. נהפוך הוא, אני חושבת שאם האווירה בארץ הייתה קצת אחרת, היה אפשר אפילו לקרוא לזה קירוב לבבות. מה לא תעשו במסגרת רדיפת היועץ? אנחנו לא נעשה שום דבר שהוא לא חוקי. התנצלות אין. התנצלות על מה? על קיום טקס, על קיום טקס על המדרכה מול בית כנסת, טקס יהודי, דתי, בצאת השבת. על מה אני צריכה להתנצל? סמר גורן, תודה רבה לך. בשמחה. תודה. כך צד אחד, וכעת נאמר שלום למי שמייצג את הצד השני, למשנה ליועץ המשפטי לממשלה, עורך הדין רז נזרי. ערב טוב, דוב. אז אני לא לגמרי הבנתי מה היה שם, כי המפגינים קיימו, זה נראה טקס הבדלה שקט מול בית הכנסת, ודווקא הם טוענים שהמתפללים הם שעוררו את המהומה. תראה, אני לא בורר עובדתי שמה שקרה שם, דבר אחד ברור במבחן התוצאה. היועץ המשפטי לממשלה הגיע להתפלל תפילת ערבית של צאת שבת, הוא הגיע כ-10 דקות לפני כניסת השבת, וכבר בנקודת הזמן הזו ליוו אותו מפגינים בקריאות גנאי, מצלמה שנצמדה אליו בכניסתו לבית הכנסת. כן. לאחר מכן, כתוצאה מהאירוע הזה, ומאחר שבסוף תפילת ערבית הייתה שבת גם ברכת לבנה, שאומרים לאחר תפילת ערבית ובסופה יש גם קדיש יתום, בסופו של דבר, בגלל הסיטואציה הזאת, היועץ למעשה נמנע מלצאת לאחר מכן שוב, כדי לא לעורר עוד פעם אומות, אחרי שכמו שאמרתי, לפני כניסת שבת, סליחה, לפני צאת השבת, קריאות גנאי ומצלמות היו, וזה בעצם עיקר העניין, לא נכנס כרגע למי אמר מה למי. אני חושב שבהקשר הזה, זכות המחאה וחופש ההפגנה היא כמובן זכות בסיסית, כל אחד רשאי להפגין. רוצים להפגין גם נגד היועץ, יפגינו נגד היועץ, יש כיכרות, יש שלטים וכיוצא באלו. אני חושב שבג"ץ קבע מה שקבע לגבי בית פרטי. בית הכנסת זה באיזשהו מקום, מעין מרחב אישי כזה, שאני חושב שלמקומות כאלה לא אמורות להגיע המחאות. אפרופו, מה שלום החקירות 1000 ו-2000, הן מגדירות קצת מחדש את המונח נמרח כמו מסטיק, לא? לא, אני לא חושב שהמילה מריחה נכונה פה, דוב. החקירות האלו, כפי שכבר פורסם, נמצאות בישורת האחרונה. זה הרבה מאוד זמן נמשך. לדבר על מריחה זה לכאורה לבוא ולומר ש... הישורת האחרונה הזו. זה מושג יחסי. אבל אני חושב, לדבר על מריחה זה בעצם לבוא ולצאת מהנחה שהיה אפשר לקבל החלטה באחד מהתיקים האלו לפני כך וכך חודשים, לפני חצי שנה או יותר או פחות. העובדה היא שהדבר הזה פשוט לא נכון, וכל מי שרואה מספיק לעקוב אחרי הפרסומים כדי להבין שהדבר הזה לא נכון. פעולות חקירה, גם בתיקי 1000 וגם בתיקי 2000, נעשו גם בשבועות האחרונים.
הפעולות האלה לא נעשתו כדי מישהו שיימם או מישהו חשב שאין מה לעשות לשוטרים, בוא נשלח אותם לעשות פעולה כזאת או אחרת. ממש לא. הפעולות האלה נעשו כי מתוך המטרה להגיע לחקר האמת. המטרה להגיע לחקר האמת היא המטרה שעומד בראש מעיינינו, ואם תוך כדי חקירה בודקים, הרי זה לא שהמשטרה פועלת בחלל ריק, המשטרה פועלת ביחד עם פרקליטות מלווה, יש פרקליט מדינה מעל, יש יועץ משפטי לממשלה מעל, יש דיונים, וכשמלבנים את הדברים ביחד וחושבים צריך לבדוק גם את הנקודה הזאת, לפעמים כשאתה הולך לנחקר X, הוא שולח אותך לנחקר Y, כי אתה צריך לבדוק גם את הגרסה הזאת, או פעולה אחרת שחלקה יכולה להיות גם בחו"ל. לכן שום מריחה, הדבר הזה נמשך מאחר ש... צריכים לעשות פעולות שמטרתן להגיע לחקר האמת. כאשר המשטרה תסיים את עבודתה ותגיש את ההמלצות ליועץ, אני מניח בשבועות הקרובים, הפרקליטות המלווה, הפרקליטות מיסוי וכלכלה, היא זו שתיכנס לעובי הקורה ביתר שאת ותכין את המלצתה ליועץ המשפטי לממשלה, לפרקליט המדינה. התנהלו הדיונים כפי שמתנהלים כבר כעת, בצורה עניינית, מקצועית. ואני אומר לך, זה לא כפרזה, זה לילות קיימים כפשוטו. אנחנו דנים בתיקים האלו, לא מעט אנשים עוסקים בכך, גם לשכת היועץ, גם בלשכת פרקליט המדינה, גם פרקליטות וגם המשטרה. אני מניח שבבוא היום תראו גם שיהיו החלטות כאלה ואחרות. כל החלטה שלא תהיה היא גם תוסבר לציבור, והציבור שכמובן זכאי לדעת מה קורה עם הדברים, יראה בסופו של יום איזו עבודה מקצועית נעשתה. אגב, חקירת איתן כבל נעשתה כי נתניהו ביקש את זה מעל דוכן הכנסת, כשקרא לכם לחקור את כל מי שהצביע בעד חוק ישראל היום. אתה באמת חושב שאנחנו חוקרים בגלל שראש הממשלה אמר כך או אמר אחרת, או שכמו ש... או שמפגין אומר כך או אמר אחרת, זו אותה תשובה, דוב. אנחנו לא נחקור מישהו בגלל שהוא אמר כך או אמר אחרת. חקירה התרחשה מאחר, חקירתו של כבל התרחשה מאחר, שבמהלך הדיונים והשיח והמשך הבדיקות שנוגעים לתיק 2000, עלה מידע שליבון הדברים העלה שיש הצדקה לחקור אותו באזהרה, בשונה מהסיבוב הקודם שבו הוא נחקר כעד. זה מה שקרה בסוף שבוע. כן. הדברים יובאו כרגע לפרקליטות המלווה וליועץ המשפטי לממשלה המיוחד כיצד להמשיך בכל הנוגע לתיק הזה. אוקיי, רשמתי לפניי שאמרת שבשבועות הקרובים תהיה המלצה. בשבועות הקרובים תהיה המלצת המשטרה. כן, אני אמרתי בשבועות הקרובים. תהיה המלצת המשטרה, אין לי תאריך מדויק, אני לא דובר המשטרה, אבל אני כן יכול לומר ששום חודש שחלף מהחודשים האחרונים לא חלף לריק. עורך הדין רז נזרי, המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, תודה רבה לך. תודה, ערב טוב. אנחנו עם עין אחת אל נמל התעופה בן גוריון, שם אמור סגן נשיא ארצות הברית מייק פנס לנחות בדקות הקרובות, יש האומרים 10-15 דקות. עוד מעט יורים בנגמש, אבל לפני כן, בסוף השבוע פרסם יושב ראש האופוזיציה יצחק הרצוג את התמונה הזו, תמונה שלא נכנס לבריכה בבוקר סוער, לפעמים כיף לקפוץ למים לבדך באמצע הסופה, זה היה ביום שישי בבוקר, והרשת חגיגה. כבר חוזרים. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I met a hula mistress somewhere in Waikiki. Well, she was selling pineapple, playing ukulele. And when I went to... Hello, listen. איפה את? למה את לא מסיימת? אנחנו שומעים את השיחה הזאת עוד ועוד, ואנחנו מבינים שיש פה מונית חשודה. כדי שהחקירה הזאת תתקדם, אנחנו צריכים למצוא את הציפורת. היא עמדה בתחנה הלא נכונה. אני חושב על זה, אם הייתה עומדת בצד השני, יכול שזה לא היה קורה לה בכלל. דיברתי עם האבא ופשוט צרח צרחה, שלי. הבת שלי שלי עלתה לי ככה איפשהו. השיחה האחרונה, סיפור הרצח של שלי דדון, רביעי אחרי חדשות הערב. על הסרטונים של מלך זילברשלג בפייסבוק של כאן יש דיבור חזק. צודק. אתה ראית את הסרטון האחרון שלי, נכון? ראית את הסרטון האחרון שלי? צדיק, מה קורה? תגיד לי שנייה, אתה עוקב אחרי הסרטונים שלי, אתה רואה מה אני עושה, אתה אוהב את זה. תגיד לי, את מכירה את הסרטונים שלי בפייסבוק ובאמת? ביוטיוב.
האמת? לא רק מלך מדבר על זה. כאן גאה ביותר מ-200 מיליון צפיות בסרטוני הדיגיטל שלנו, ומעל למיליון וחצי מאזינים בכל יום לתחנות הרדיו של כאן, ומיליון בני אדם הנחשפים לשידורי הטלוויזיה בכל יום. נמשיך להביא לכם את התוכן הכי מקורי והכי מעניין. כאן בהרצה, דיגיטל, רדיו, טלוויזיה. הבחור הזה, אופר שכטר, מה העניינים? מדהים. כן? פגשתי טוב על הקליקמן מאחורי הקלעים לראשונה בחיי, ואני נרגש מאוד, מעריץ גדול שלו. פעם ראשונה? אחי, פעם ראשונה, אז היה. אז חוץ מאופר וטוב על הקליקמן, גם שר המדע אופיר אקוניס יהיה כאן הערב, הם יהיו כאן אחרי הכנסת. תראה, הרמן, את העונה הראשונה של המרדף, בשבילך עשינו שיטי עונה ציפתח, היא הייתה קצת יותר כלילה. מה שהולך לצפות לך בעונה השנייה, זה מתמודדים הרבה יותר קשים, ושאלות הרבה יותר קשות, ומנחה שפשוט לא עושה הנחות. יאללה, מתי מתחילים? טוב שאתה שואל, תפתחו יומנים, בקרוב. התוכנית משודרת בחסות. פלס דיור מוגן רעננה מקבוצת עזריאלי, המציעה לדייריה מגוון אפשרויות דיור במתחם המשופץ. יש דבר אחד שאני בודקת לפני שאני קונה וילון חדש. וילון אורגון. כן, כן, פעם היו אומרים על זה, משוויץ יוצא מיץ, רצה לצאת גבר גבר, ויצא משהו קצת אולי פחות מזה. יורים על הגמש כעת עם אש ידידותית של המתיר זה על זה, עם דוד חכם ובן איתי תלולה מימין. עם יהודה נוריאל ודוקטור אביטל אמירה משמאל. מה עמדתכם על התמונות שלהם? למה עשית לו ככה? ככה אתה מתחיל לו את השבוע לבוז'י? הבן אדם כמעט היה ראש ממשלה בלי הערבים נוערים לקלפיות. ואתה מביא תמונה שלו בבוקר. אגב, לפי הסקרים הוא ראש הממשלה עדיין. תמונה חיננית, אדם לא לוקח את עצמו יותר מדי ברצינות. אבל רשת אכזרית. הרשת אכזרית. אדם יש לו חוש הומור עצמי, הוא יודע לצחוק על עצמו. למה? צחק על עצמו, באמת? אני חושב שהוא רצה להראות כזה שהוא אמיץ. אדם מופיע כמעט חשוף. הוא לקח את הדובי איתו לברכה? אולי, את הפולובר. בוא נתחיל. כן, רויטל? לא, זה חמוד בעיניי, אבל בוא נגיד, זו לא הבעיה של מפלגת העבודה עכשיו. אוקיי, בוא נתחיל. שבת בבוקר יום יפה, איווט שותה באשדוד המון קפה. תחת שמש חמימה יצא אתמול שר הביטחון אביגדור ליברמן למרכז המסחרי פאשן ביג באשדוד, שתה קפה עם תושבים, דיבר עם סוחרים, קושש קולות של חילוניים שמתנגדים לסגירת עסקים, ובעיקר בעיקר עצבן את אריה דרעי. כמו שאני מכבד כל אחד שהולך בשבת בבוקר לבית הכנסת, אני מצפה שיכבדו גם אחרים שבאים לשתות כוס קפה עם החברים. אני עם ליברמן גמרתי, אמר אריה דרעי, אנחנו עם חוק גזר דין מוות למחבלים סיימנו, אמר הבוקר סגן השר כהן משס שאלתנו. מה לא בסדר בעצם בסיור בחירות בשבת של יושב ראש ישראל ביתנו באשדוד? בשס מעולם לא עשו פוליטיקה? דוד. סוף סוף איווט ליברמן עושה את מה שהוא היה צריך לעשות כבר לפני 3 שנים. הוא צריך לכוון, לא, לכוון לבייסיק של יאיר לפיד, והלוואי ויקח לו כמה מנדטים ליאיר לפיד, כך שבאמת הסיכוי של יאיר לפיד להיות ראש ממשלה קלוש. ולעצם העניין, כן. אני חושב ששר ביטחון שהולך עם רכבי, נוסע עם רכבי שרד בעיצומה של יום השבת, בעיצומו של יום השבת, למרכז ביג, ומי שמכיר את ההיסטוריה שם באשדוד, הביג היה פתוח כבר כמה שנים טובות מאז שהוא נפתח, הוא היה פתוח בשבת. רגע, אם היה נוסע בפרייבט, דעתך הייתה נוחה? ימשיך ככה, אני חושב שזה צורם, אבל עדיין, לא, אני אגיד לך משפט שהוא מפתיע, הוא מספק את הצרכים של הבוחרים שלו, ואתה יודע מה, לא הקצה הקטע. סליחה. זה שלא הזכרנו את יאיר, לדעתי זה פרגון אדיר לעצמנו. דובי רויטל ויהודה. מה? פה מדובר באירוע לא חוקי. יש חוק שעות עבודה ומנוחה, עזוב את חוק המרכולים. החוק אוסר לפתוח את המקום הזה בשבת. הולך הוא סדר, מתנגד לחוק הזה. החוק הזה קיים, החוק הזה בתוך הרשתות, בדקתי את זה. אסור לפתוח את המקום הזה בשבת, המקום הזה מפר חוק. ואתה, כל מה שאתה שואל, מה לא בסדר? הבעיה היא לא פורמליסטיקה. זה נגד החוק. אתה יודע שהבעיה היא לא פורמליסטיקה. חוק שלא נאכף הוא לא חוק. באמת? הוא לא נאכף הרבה זמן כבר. ומה זה, מה זה, מה זה, מה אכפת לנו אם עושים פוליטיקה? ואם אני אפתח בית קפה ליום הזיכרון, גם תגיד מה אכפת לך? יש בעיה עכשיו בקואליציה, יש עכשיו בעיה רצינית בקואליציה. יש בעיה רצינית כל הזמן. בין החרדים לבין החילונים. ביבי מפספס את זה, הוא יודע שזה גם פוגע לו עכשיו בבייס. זה פוגע גם בבייס שלו, מכיוון שמי שהיה שם באשדוד והתנגד כפייה חרדית, זה הבייס של הליכוד. אבל זה אסור לפי החוק, את בעד שלטון החוק. את לא יכולה לקיים את החוק, רק שנוח. אוקיי, יהודה, חשבנו שהוא קפץ כיתה, ליברמן, שהוא שר ביטחון, שהוא מכובד כזה. שעכשיו גם דרעי טועם מזה, זה שני נוכלים כאלה, פוגשים אחד את השני, בהצלחה לשני הצדדים. עכשיו, מה שמעניין, איך שס אומרת, אם ככה,
אז בלי גזר דין מוות למחבלים. הוא הלך לחקירה. בלי גזר דין מוות. יותר מששמרו... המחבלים נשמו לרווחה. יותר מששמרו ישראל על השבת, שמרו בש"ס על חיי המחבלים. פתאום לא צריך להרוג אותם. למה? כי ליברמן שתה קפה. זה לא הטיקט של ש"ס. זו פוליטיקה הכי קטנונית. זה החוק שרוצה איווט ליברמן, וכנראה שזה... אז הכל צחוק. לגבי מה שאמרת דוקטור רויטל, אני... רגע, בש"ס הצביעו בעד? אני לא יודע. סמכים נגרו לעניין? זה לא שהם רוצים מחבלים מתחיל? צריך לשאול אותם, אבל לגבי מה שרויטל אמרה, שביבי כרגע בבעיה בגלל החרדים לבין איווט ליברמן, אני מציע להפסיק להתרגש, עוד 24 שעות, שערה אחרת תבוא על הקואליציה, תתעלמו מאוד דילנות להפעיל את דודי. הבעיה היא לא עכשיו ליברמן דרעי, הבעיה זה ההפגנות באשדוד, שהן יהיה הלקמוס לכל ההפגנות שעורות להיות עכשיו בערים אחרות, אוקיי, המשכנו הלאה. שלטון החוק. אז מה קרה שם בדיוק אתמול בבית הכנסת ניגוני חיים בפתח תקווה? אנחנו לא לגמרי יודעים, הדעות חלוקות, ניגונים זה לא היה יותר צרימות. לא מברכים בן אדם באבל, הם באים מצלמים אותה בשבת? בן אדם באבל, איפה היהדות שלכם? איפה אתם? המפגינים טוענים שהם ניהלו טקס הבדלה שקט מול בית הכנסת, המבדיל בין שחיתות לניקיון כפיים. המתפללים טוענים שהם מנעו מהיועץ המשפטי לומר קדיש על אמו, לעשות ברכת קידוש לבנה. כך או כך שאלתנו ממתי מפגינים מול בית כנסת, עד להיכן ירדפו אנשי השמאל את אביחי מנדלבליט? לא צריך להפגין מול בית כנסת. למה הם מפגינים מול בית כנסת? ויחד עם זאת, בואו, תשמעו, זה יצא מכל פרופורציה, הצדקנות הימנית, הרי כשבאים לפנות התנחלויות, איפה מתבצרים המתנחלים? בית כנסת. אם לא בבתי כנסת. אוקיי? כשרצו, עכשיו דרעי רצה לקדם את חוק נגד השבת, הוא רצה, קרא לגליק לקום מהשיבה. אז די עם הצדקנות. הבן אדם קם משיבה, אומר קדיש אלימו. אני נגד להפגין בבתי כנסת, אבל תגידי, תשמעו. לקחת את זה בפרופורציות. בואו לא, קחו את זה בפרופורציה, וזה לא... לא, אם הוא על חייו. מה שקורה אצלכם... זה גם רק על ידי מהסיבה. העשבים השוטים שקורים אצלכם זה לקחת בפרופורציות. אבל אם היה קמצוץ מזה בימין, אחד. יהודה. העשבים השוטים בשמאל עושים את הדבר הזה, שהוא באמת לא סימפטי. מיותר. אמר מיותר. אמר מיותר. מה שראינו אתמול זה טקס לא מוצלח של קבורת חמור, של ההפגנות שלכם. זו 2.5 אנשים. בביתו של היועץ המשפטי לממשלה בפתח תקווה. רגע, סיימתם עם ההפגנות הללו. או שראינו, שנייה אחת, או שראינו איזה ספין מתוחכם מאוד מבית משרד המשפטים. לא, הם הבינו, הם ידעו מה הולך לקרות שם, הם הכינו את המערב, ובשנייה אחת יצאו כל הציבור. אני אזכיר לך את זה פעם הבאה שתהיה איזה פרובוקציה מהימין. לדעתי הפגנת השמאל היא הנכס הכי טוב שיש כרגע לימין. תמשיכו יהודה. תמשיכו, תפריעו בקידוש אולי. תחזירו את הגיליוטינה. אני מציע אבל לא בומרנג. אתה מפגין נגד... זה לא מקרי שזה קורה שם. כי עכשיו מש"ס גם מאשימים אותו במה שקרה בפתח תקווה. אז... תרגיע עם העניין. לא, יהודה משפט סיכום. יש קשר בין זה ובין מה שקורה באשדוד. זה לא מקרי שיש פה קצת ניסיון לדקור את הציבור הדתי במקומות שיקרים לו. ואם זה בבית כנסת, מתפתחת פה מלחמת דתיים. רק אם זה היה קורה בחו"ל, אצל איזה שגריר, כן, שלנו, בחוץ לארץ, שהיו באים להפריע לו בבית הכנסת, כל המדינה הייתה רועשת וגועשת היום. הנה, אבל כאן אתם קוראים לזה צדקנות, וגם מצדיקים את זה. זה אתם. הנגמ"ש מתקדם. ושוב אנחנו מתנצלים, ושוב אנחנו מפצים. יורים ומתנצלים, יורים ומפצים, בעקבות הסדר הפיוס עם רבת עמון, $5 מיליון לשלוש המשפחות הירדניות שיקיריהן נורו על לא עוול בכפן, כך ניתן, בידי מאבטחים ישראלים. שאלתנו היא... לולי התמונות האלה של בנימין נתניהו מקבל בחיבוקים את המאבטח שייתכן ושגה בתקרית הירי, ולולי האצבע שהתמונות האלה הכניסו למלך עבדאללה לעין, יכול להיות שהיינו יוצאים בהרבה פחות $5 מיליון? ואיפה האחריות של נתניהו בסיפור הזה? הוא טועה ואנחנו כולנו משלמים. אני מחכה לאייטם שנתניהו גם אשם בבצורת. כאילו, אין, לא משנה מה מחסור בשפנים. זה לא מה שהרתיח את המלך וגרם לניתוק היחסים? היתרון שלך על פניי... זה קרה אחד אחרי השני. היתרון שלך על פניי שאתה יודע הכל. ותמיד בסוף נתניהו אצלך אשם. לא יודע, הייתה פה תקרית, נהרג בין... שניים, נכון? שניים נהרגו בתקרית בשגרירות בירדן. אחד בגשר אלנבי. סיטואציה, אחד בגשר אלנבי. סיטואציה מאוד קשה.
להגיד שמי שאשם בכל העסק הזה, זה רק נתניהו. לא יודע, אולי, כן נצטרך לא, מה זה לא יודע? לא, יכול להיות שזה, אני יודע הכל ואתה לא יודע שום דבר. אבל להגיד שכל הסיטואציה הזאת... למה היה צריך את התמונות האלה? להגיד שכל הסיטואציה הזאת היא דובי. בשביל מה התמונות האלה שודרו לעולם? למה? נשאל, למה לא? מה זאת אומרת? למה כן? למה אי אפשר? החוץ שלך במדינה זרה, הוא שגע, הוא שגע, אבל עדיין... אז תחבק אותו. הייתה מגיעה לו התמונה הזאת, והיה מגיע לו חיזוק לראש הממשלה. ואת יודעת מה, אם ראש הממשלה לא היה עושה זאת, היינו שואלים למה הוא לא מגבה אדם ששלחו אותו לירדן. אם הוא היה נרצח, היית מבסוטית, אה? נכון? ראש הממשלה, ראש הממשלה התערב, רק שנייה. ראש הממשלה התערב והחזיר את הצוות הנה. בהצלחה, יופי, טוב מאוד. אבל אחר כך לעשות את זה, את פסטיבל היחצנות שזה היה, פה הייתה הבעיה, מכיוון שהמלך הוא היה צריך לעשות, עם כל הכבוד להיחס. העניין פה, עזבו, עזבו את החמישה מיליון, עזבו הכל. תראו כמה ירדן חשובה לנו כבעלת ברית. הרי אנחנו יודעים, וזה עוד מעט התקשר אולי לאייטם שיהיה על מייק פנס, אנחנו יודעים, בכל הסדר שלום, אנחנו צריכים להתחשב בירדנים. דוקטור, הם צריכים אותנו יותר ממה שאנחנו צריכים אותם. אנחנו צריכים להם מים. הסכם השלום ירדן, כמו עם מצרים. אגב, הסכם שלום מול מדינה עצמאית, מה שיקרה אינשאללה גם עם מדינת פלסטין, זה הדבר היחיד שעובד במזרח התיכון, צריך לשמור עליו. מכל משמר, לפעמים... ושומרים? לא, לפעמים, כמו בפרשת חלד משעל, אולי בימין כן רוצים שהמשטרה שמתמוטט יום אחד ואז נגרש את הפלסטינים לשם. מדינתו האמיתית של העם הפלסטיני. רק נזכיר לך, נתניהו רוצה שישלמו את הכסף הזה. אנחנו מחזיקים אותם במים ובכידונים שלנו, הממלכה הזאת קיימת, ולכן הם צריכים אותנו לא פחות ממה שאנחנו צריכים אותם. רק למה אצבעות בעין? רק בלי אצבעות בעין. בואו נשיך. עוד תקריות בהמשך כנראה. אנחנו ממשיכים את הדבר הזה. בקרוב יחלו החוליות של משטרת ההגירה לעצור משפחות שלמות של מבקשי מקלט ברחובות, להעלות אותן למטוסים, כשהיעד מדינה כלשהי באפריקה. יש הטוענים ששם יהיו חשופים לסכנת חיים אמיתית. בסוף השבוע מפרסם עורך הדין אביגדור פלדמן. מאמר בעיתון הארץ תחת הכותרת, אל תהיו נהגי קטר אדישים. כך הוא כותב, תארו לעצמכם שנהגי הקטרים בגרמניה הנאצית היו מחליטים באמצע מבצע חיסול יהודי גרמניה לעצור את הרכבות. לאנשי ה-SS שצרכו עליהם להניע את הקטרים אמרו כי הפחם רטוב והרכובה נשברה, הוסיפו שאין מה לעשות, צריך לחכות לפחם חדש משלזיה, והתיקון מחייב את הרכבת הפקום גרוש גומי המיוחד שיש רק במינכן. וכך בעצם מבקש פלדמן מהטייסים שאמורים לבצע את הגירוש לסרב פקודה, הם הרי אזרחים שלתנו היא. חוץ מההשוואה המצמררת והמקוממת, בסדר? משווה את ישראל לגרמניה הנאצית. מה תגידו לטייסים? חוץ. הסכמתי איתך. אהבת את זה בהתנתקות? בהתנתקות אהבת את זה? הסכמתי איתך. מה זה חוץ? זה האייטם. הסכמתי איתך. אביגדור פלדמן, מעל דפי עיתון הארץ, משווה את ישראל לגרמניה הנאצית, ואתה מחוץ מזה? מה עוד? ומעבר לזה? מה הטייסים אומרים לעשות? לא, השוואה היא לשלוח אנשים אל מותם, ויש מקרים. מחזירים אותם לביתם. אנחנו קוראים עדויות מזעזעות. לא מגרשים אותם, מחזירים אותם. גם, ואנחנו עדיין לא יודעים את הפרטים. המדינות האלה, אגב, מתכחשות להסכמים, מדינות צד ג'. כי זה סודי, נכון? כי זה סודי. תגיד, לו המדינות שאליהן כן נמלטנו בשנות ה-40, היו מחזירים אותנו לביתנו, בפולין ובגרמניה, זה גם היה בסדר. מה זה קשור לשוואה? אם אתה יודע בוודאות, אם אתה יודע בהסתברות גבוהה שהאנשים האלה נשלחים אל מותם, אני יודע שלא, אני יודע שלא, גם אלה שאגב הם לא ראשונים, חזרו אלפים כבר והם חיים וקיימים, היום יש לך את האופציה, היום יש לך את האופציה להחליט האם לשלוח אנשים אל מותם או להשאיר אותם פה ולהגן עליהם, ואתה עומד ואומר ידינו לא שופכות את הדם הזה. לא, אני אומר שהם חוזרים אל בתיהם ואל משפחתם. תסלח לי מאוד, זה לא אבל את אומרת דברים לא נכונים. דוד לא דיבר. קודם כל, עצם המחשבה שאם האנשים הללו נשלחים אל מותם, מעבירה בי חלחלה. גם בי, אבל זה לא נכון פשוט. אני חושב שמדינת ישראל צריכה לבדוק, קודם כל, מה יעלה בגורלם של אותם מגורשים. זה שצריך לגרש אותם, צריך לגרש אותם. תגיד, במקום עשרות אלפי העובדים הזרים, שמגיעים הנה ברישיון, להגיד להם, חברים, תקחו איזו הפסקה של כמה שנים, יש פה אנשים שאנחנו יכולים להרגיע אותם בתור עובדים. לא, האנשים הללו הסתננו לכאן באופן, בצורה לא חוקית. צריך לגרש אותם. הם עובדים את הכלכלה הישראלית, אין ספק. יש כאן הרבה מאוד מקרי פשע. אבל צריך לדאוג שלא שולחים אותם אל מותם. חד וחד. הערה אחת. שנים זה פחות או יותר 40 אלף שצבעם שחור. יש כאן 80 אלף שצבעם לבן ואף אחד לא אומר כלום. והם מאגרי עבודה פר אקסלנס. זה ברור שזה שאלה של צבע. אם היו בצבע הלבן, לא הייתה שאלה. בואו לא נשכח את הדבר הזה. אגב, וגם כל מדינות העולם,
כל מדינות העולם, יש להם מדיניות הגירה. אז מה הבעיה שלך מהפליטים השחורים האומללים האלה? מי שנכנס שלא כחוק למדינה, זה גם דבר יותר. אני מביא אותם אליך לגור אליך לצרכה. אני מביא את הפליטים, את המגורשים הללו אליך לגור בשכונה, ואז אני רוצה אחרי שבוע, יהודה, שתשאל מה הבעיה לגור איתם ביחד. הם בשכונה שלי, אני מסתדר איתם. תבדקי מה אוסטרליה ומה ארצות הברית עושה עם הגירה. אנחנו מתקדמים. לסיום. בשעה טובה, מתחיל הערב ביקורו של סגן נשיא ארצות הברית מייק פנס. We're absolutely committed to preserving the status quo with regard to holy sites in Jerusalem. We have come to no final resolution about boundaries or other issues that are to be negotiated between the parties. And if the parties agree, I reminded President El-Sisi that President Trump said that if the parties agree, we will support a two-state solution. העיתון הנפוץ במדינה קידם את פניו הבוקר בכותרת Welcome Mr. Vice President, שאלתנו היא, האם גם השמאל יכול לפרגן קצת כמו מירי רגב על כך שבנימין נתניהו הביא את כולם, כולם למקום שבו כולם רוצים לעשות איתנו סלפי? כל דבר שהוא לא 100% קטסטרופה שקורה במדינה צריך להגיד תודה, אז תודה ביבי על הכל. אני רק רוצה להזכיר, האיש הזה הוא שמרן, קיצוני, שונא להט"ב, נגד הפלות. הוא אבנגליסט. אתם יודעים, ידידיי בימין, מה זה אומר אבנגליזם? יש לכם בעיה. אתם יודעים מה זה אבנגליזם? יש לכם בעיה, כל מי שאוהב... אז תענה. אני רוצה להסביר. רטורי, תענה. האבנגליסטים מאמינים... הוא יענה, הוא יענה. זה אתם. דוד, אתה תהנה מזה. בין היתר הם מאמינים שהמטרה היא להביא למלחמת גוג ומגוג פה, בהר מגידו, באחרית הימים. זה באחרית הימים. זה הקיום של... נו, אז זה טוב, תהיה. כדי להביא לביאתו שוב של ישוע. גוג ומגוג. המשיח. השמאל. גוג ומגוג, בבקשה. אין הוא יחזור. אני משתמש בהכללה הזאת. גוג ומגוג. זה מי שתומך בנתניהו. לא מסוגל לחבק את מי שאוהב את מדינת ישראל. אני רוצה להגיד משהו. מי שאוהב את מדינת ישראל, זה לא בסדר. מי שמתנגד למדינת ישראל, אני רוצה להפתיע אותך, אני מקבלת אותו בחיבוקים. תודה רבה. ואני שמחה. סלפי, סלפי, את עושה איתו סלפי. רגע, הנה כל שפוי בשמאל הישראלי. השמאל מקבל את פנס בברכה. כל שפוי בשמאל. בוא ניתן לשמאל להשלים. תנו לשמאל לסיים לומר את דברו. כי יש פואנטה תמיד בשמאל. הוא עצר בדרך לכאן. אצל המלך עבדאללה, נכון? מה המלך עבדאללה אמר לו? אהלן וסהלן. המלך עבדאללה אמר לו, ירושלים המזרחית, היא צריכה להיות בירת פלסטין. לא יפה. לא יהיה פתרון אחר מלבד פתרון שתי המדינות. הימין יודע את זה, לא, הימין יודע. הוא רק עושה את עצמו שהוא לא יודע. ואני מכבדת אותו ושיבוא ויקדם את זה ויתניע את התהליך. וגם בכל, גם באתר שאני עובדת בו אולי נשים את זה. בני, אתה יכול לפרגן לבנימין נתניהו כמו שמירי רגב פרגנה לו? לא, עד כדי ככה. האמת שזה היה די מביך. אתה יכול... זה היה די מביך לראות את שרי הליכוד, שממתינים על הגדר לנפילה של ביבי, והם מסרבים לשבח את ביבי. אגב, מה פתרון שתי מדינות אם שני הצדים ירצו? את צריכה לחפוץ בזה. חברים, תודה רבה לכם. בהצלחה למר פנס בביקורו. והנה הוא, חברים, הנגמ"ש מגיע, מר פנס, נראה כבר שהנחיתה מתרחשת. שרון עידן איתנו, שרון? כן, כן, כמו שזה נראה כרגע, דובי, הנחיתה בהחלט מתקרבת. אני לא יודע אם אתם מצליחים לראות כרגע את התמונות, אני מניח שלא, אבל כרגע מטוס צבאי, מה שאנחנו מכנים C-37, בעצם נמצא כרגע ממש לקראת נחיתה. מדובר על מטוס שהגיע בטיסה, כן, כן, הגיע מירדן, 37 דקות של טיסה. זה בהחלט המטוס, והמטוס בעצם נמצא כרגע ממש כאשר אנחנו מדברים, דובי, משהו כמו מרחק של 20-30 מטר מהמסלול, ואני אוכל ממש לשדר לך בשידור ישיר את הנגיעה עצמה על מסלול מספר 26, המסלול המרכזי בנתב"ג. והנה עכשיו בעצם המטוס של סגן נשיא ארצות הברית מייק פנס למעשה נוחת, נגע בקרקע, וסביר מאוד להניח שבערך תוך 3-4-5 דקות הוא יהיה כאן אצלנו בעמדה. המטוס היה אמור לנחות בשלב הראשון בסביבות השעה 6:10, הייתה איזושהי דחייה, איזשהו עיכוב שאנחנו לא יכולים כרגע לומר בדיוק מהו בירדן עצמה, אבל לאחר מכן רשות שדות התעופה הודיעה לנו העיתונאים שהנחיתה תהיה ב-6:48, וסביר להניח אכן שזה המטוס שכרגע הגיע לכאן, מה שאנחנו הישראלים מכנים בטעות גלקסי, אותו מטוס גדול מאוד. אגב, המטוס הנשיאותי, Air Force 2, נחת כאן כבר לפני כמה שעות, ובעצם הוא הוקפץ במטוס הזה ל...
ירדן בשלב מאוחר יותר סגן הנשיא האמריקני, הוא יגיע לכאן כרגע ממש ברחבה עצמה, דובי, ההתארגנות האחרונה לקראת ההגעה של סגן נשיא ארצות הברית, מי שאגב יקבל כאן את פניו מטעם הממשלה הוא שר התיירות יריב לוין, וכמובן כל סגל א', הרבה מאוד דיפלומטים שמגיעים לכאן, גם אמריקנים וגם ישראלים. לא יפתיע ראש הממשלה כמו שמודי עשה לו שם בהודו? עוד פעם לא שמעתי אותך, דובי. אנחנו טועים האם ראש הממשלה יפרגן איזה ביקור פתע כמו שראש ממשלת הודו פרגן לו. אנחנו אני יכול להגיד לך שביקורי פתע ופרגונים לא יהיו כאן. כן, כנראה לא יהיו כאן. יש כאן באמת, צריך לומר, טקס הרבה יותר קטן וצנוע ממה שראינו בשעתו. אז שרון, תשאר שם, אנחנו מדלגים אל משה שטיימץ כתבנו, שנמצא במלון קינג דיוויד בירושלים, לשם מיועדת הפעם עלייה להגיע לאחר הנחיתה בנתב"ג. משה, ממך אם אפשר אולי לקבל קצת הנחיות איפה לא לנסוע בשעה הקרובה, היכן כן אפשר? קודם כל, דובי, לא לנסוע על כביש ירושלים תל אביב, כי להבדיל מהנשיא טראמפ שהגיע לכאן לפני כמה חודשים והוסק מנמל התעופה בן גוריון לירושלים, סגן הנשיא יגיע בשיירה רחובה מנמל התעופה עד עיר הבירה, ולכן כביש ירושלים תל אביב אמור להיסגר לתנועה לאיזשהו פרק זמן שבו תיסע שיירה על הכביש, ולכן הנהגים מתבקשים כבר כעת כדאי לנסוע דרך כביש 443 למי שצריך. בתוך ירושלים עצמה, רחוב המלך דוד שבו נמצא המלון נסגר כבר היום בבוקר וישאר סגור לאורך כל ימי הביקור. שאר הרחובות בעיר יסגרו באמת לפרקי זמן קצרים. מחר כאשר סגן הנשיא יגיע לכנסת ולפגישה עם ראש הממשלה, אז יסגרו בעצם כל הרחובות שבין האזור כאן לבין משכן הכנסת, כל רחביה ורחובות במרכז העיר. אבל כמובן אנחנו לא מדברים על סגירות באותו היקף שהיה כאשר היה כאן הנשיא טראמפ בחודש מאי, אלא באמת בהיקפים הרבה יותר מצומצמים. אפילו ברחוב המלך דוד יש תנועה של הולכי רגל מתאפשרת לפחות חלק מהזמן. מכוניות כמובן לא יכולות להיכנס לרחוב, ובאמת בירושלים יש כוננות גבוהה. כאמור, זה לא סדרי הגודל מה שהיה בביקור טראמפ, אבל באמת כוננות מאוד גבוהה, למעלה מ-1,000 שוטרים שמאבטחים את הביקור הזה, שגם הוא לא פחות מורכב מהביקור של טראמפ. משה, תודה רבה. דילוג חזרה לנתב"ג, אל שרון עידן. אז בואו ננסה להבין מי מגיע ולמה מגיע. מגיע מייק פנס, האיש כנראה הוא שדחף את הנשיא טראמפ להכריז את ההכרזה, את ההכרה בירושלים כבירת ישראל, ותחילת זוזה של השגרירות אולי אל ירושלים, והוא מגיע כשברשות הפלסטינית כל כך זועמים שלא מתכוונים לפגוש אותו, הרשימה המשותפת מתכוונת להחרים את הביקור הזה, קונסנזוס אין סביב הביקור של מייק פנס בישראל. שרון? כן, עכשיו אתם שומעים אותי, דובי. עכשיו שומעים אותך מצוין. כן, כן, אז אנחנו בהחלט, וצריך לומר, לפחות שכרגע כאן דובי בנמל התעופה בן גוריון, ההיערכות היא ממש בסיום, משום שהמטוס אמור להגיע לכאן בערך תוך שתי דקות לרחבה. צריך לומר שבעצם הכותרת של השנה, של השעה האחרונה, בהמשך למה שאתה דיווחת ואמרת בפתיח, זה בעצם לומר אי ההבנות של מלך ירדן עבדאללה וסגן הנשיא האמריקני לעניין ההכרה, קודם כל ההכרה של הנשיא טראמפ בירושלים. אפילו דובר שם ממה שאנחנו מבינים גם על העניין של העברת השגרירות, כן או לא וכולי. בסופו של דבר, הכותרת שיוצאת משם זה שהסכמנו שלא להסכים, והדבר הזה כמובן, אני מניח, ירחף גם מעל הביקור שלו כאן בשלושת הימים הקרובים. צריך לומר, בהמשך לדיווחים ששמענו קודם, הטקס כאן, דובי, אמור להיות קצר מאוד, ובעצם בשונה מהנשיא טראמפ שבשעתו הגיע לכאן לפני שבעה חודשים, ובעצם על ידי מסוקים הוא עבר לירושלים. כאן בעצם אנחנו מדברים על שיירה מאוד מאוד רצינית ומאובטחת וגדולה שתחצה את כביש מספר אחת בכמה מקומות, ולכן שיבושי התנועה אמורים להיות גם באזור נמל התעופה בן גוריון, אבל גם לכיוון ירושלים גדולים מאוד. גם היום כמובן בנקודה הזו של הציר המאוד מרכזי הזה, ומחר ומחרתיים
בירושלים עצמה. נזכיר שביום שלישי הסיור המדיני הזה נגמר בשעה 5, ובעצם אז תהיה החזרה שלו לכאן. קצת אם אתה רוצה, דובי, גם על מה שצפוי מבחינת לוח הזמנים. בעצם היום מבחינה מדינית אין כמעט שום דבר, כלומר סגן נשיא ארצות הברית יגיע לכאן עוד כמה רגעים ובעצם ייסע לירושלים, אבל מחר בשעות הבוקר בסביבות השעה 10 הוא מגיע לבית ראש הממשלה בירושלים, 10:15 פגישה, לאחר מכן בשעות הצהריים הוא מגיע גם לכנסת, זה יקרה בסביבות השעה 1, ולאחר מכן גם פגישה בביתו של ראש הממשלה נתניהו בשעה 8 בערב עם ארוחת ערב בביתו ביחד עם רעייתו שרה נתניהו. ביום שלישי אנחנו מדברים על פגישה שלו עם נשיא המדינה ראובן ריבלין ונחמה רעייתו. זה בעצם מה שצפוי כאן, אבל כאמור בלוח זמנים המאוד מאוד צפוף הזה, היום לפחות בנקודה הזאת הוא בעצם רק נוחת כאן, מגיע מכאן הישר לירושלים. כאמור, מי שמקבל אותו כאן זה שר התיירות יריב לוין, הרבה מאוד דיפלומטים אמריקנים, הרבה מאוד דיפלומטים ישראלים, אבל לא מעבר לזה. כן, אנחנו רואים את השגריר פרידמן בעצם בסופו של דבר גם... נכון, אנחנו רואים אותו, ובעצם אומרים לנו שבעצם מה שצפוי לנו כאן, דובי, אמור להיות בסך הכל די קצר וקולע, כן. כנראה גם לפי בקשה שמחלקת המדינה האמריקנית. רק נאמר, שרון, שכביש מספר 1 נסגר כעת ממחלף גנות עד הכניסה לירושלים. כביש 6 נחסם לדרום במחלף בן שמן, אנחנו זוכרים, הכבישים האלה הרי מתלכדים למספר קילומטרים מצומצם, ולכן מונעים את התנועה של כלי הרכב גם בכביש 6 לדרום במחלף בן שמן. ובמשטרת התנועה הארצית, דובי, מדגישים שבמבצע באמת מורכב הזה שנקרא מגן כחול, אומרים לפחות בשעה-שעתיים הקרובות, כל מי שלא חייב להיות על הציר המאוד מרכזי הזה של תל אביב, ירושלים, ירושלים, תל אביב, כמובן עדיף שלא יהיה, אבל בכל מקרה התנועה תוסט בעיקר לכיוון כביש 443, וגם הסגירות עצמן יהיו סגירות לסירוגין, כלומר לא תהיה סגירה הרמטית של כל הכביש, אבל כן. צריך לומר, צפוי בלגן די גדול על הכביש עצמו, מי שלא חייב, עדיף שלא okay. יהיה. שרון, בוא נזכיר שזה הביקור החמישי של מי שהיה מושל אינדיאנה בישראל. היה פה כמה וכמה פעמים גם בתפקידו כמושל, גם כשהיה חבר קונגרס, וכבר אז הוא ניסה לשנות את מדיניות החוץ האמריקאי תחת הממשלים הקודמים, וכשהגיע לפוזיציה של סגן הנשיא, התחיל ללחוץ ולעשות זאת ביתר סט, למרות שהיו לו מתנגדים, שרון, גם שר הגנה מטיס וגם שר חוץ טילרסון מוזכרים כמי שהתנגדו להכרזה האחרונה של דונלד טראמפ, אבל פנס דחף, לחץ, ואכן בסופו של דבר קיבל אותה. צריך להזכיר גם שבימים האחרונים הודיעו האמריקאים שמקצצים מחצית מהסיוע השנתי לסוכנות אונרה, וגם זו סיבה נוספת מדוע טריקת הדלת הפלסטינית, פנס לא רצוי ברמלה. מה יהיה עם הרשימה המשותפת, שרון? אנחנו לא לגמרי יודעים, האם יפריעו לנאום, האם יחרימו ובכלל לא יופיעו למליאה, זה עדיין לא הובהר סופית. נכון, באמת אגב בעניין הזה דובי, גם עיתונאים אמריקנים שנמצאים כאן מדברים הרבה מאוד על הדבר הזה, ובעיקר על אותו קיצוץ מפורסם באונרה, ומדברים על כך שהדבר הזה לא פשוט גם מבחינת הרבה מאוד עיתונאים וגורמים בארצות הברית. אבל עכשיו אני לא יודע אם אתה מצליח לראות בתמונה שלנו, ממש מולנו עומד מי שמסמן למטוס האמריקני הצבאי את הנקודה שאליה הוא יגיע. אנחנו כבר יכולים מהנקודה שבה אנחנו נמצאים לשמוע אותו, את המנועים, ואנחנו יכולים לראות אותו ממש בעוד רגע נכנס לכיוון הרחבה, ובעצם מגיע לכאן לאותו טקס. המטוס אמור היה לנחות, נזכיר דובי, בשעה 6:10. היה איזשהו עיכוב בנמל התעופה ברבת עמון. בסופו של דבר, אותה טיסה מאוד מאוד קצרה של 38 דקות המריאה בעיכוב, אבל נחתה בסופו של דבר 10 דקות כמעט לפני השעה 7. והנה עכשיו אני יכול מהנקודה שבה אני נמצא לראות את המטוס הענק הזה, ה-C-37, אותו מטוס גלקסי. הרבה מאוד כוחות שאתם לא יכולים כרגע אולי לראות בנקודה שבה אתם נמצאים, אבל מקיפים אותו. והנה עכשיו הוא נכנס אלינו ממש בעוד רגע לכיוון הרחבה.
מיד אנחנו נוכל לראות את התמונות גם כן, מטוס גדול מאוד, האמת אנחנו מתקשים לראות את זה מכאן. מטוס מודיעיני. הנה, עכשיו אני חושב שדובי שאולי ממש בעוד רגע תצליח לראות אותו, כי הוא ממש עכשיו נכנס אלינו. ועכשיו אנחנו רואים. גם הנה, עכשיו אתם יכולים לראות אותו גם בתמונה, את אותו מטוס ארבע מנועי, מטוס גדול מאוד, מהיר מאוד, מטוס מאובטח שנכנס עכשיו לרחבה, כאשר נמצא בתוכו סגן נשיא ארצות הברית, מייק פנס, שהגיע לכאן לאותו ביקור מדיני. הוא לא הגיע במטוס הנשיאותי, שבדרך כלל אמור להיות בעבור הגברת הראשונה וגורמים בכירים ביותר של הפמלות שמגיעות מארצות הברית, אלא במטוס הצבאי הזה. ארבעה טייסים שמטיסים אותו ונמצאים, כמו שאתה יכול לראות, בתא הטייסים. בעוד רגעים ספורים המטוס הזה בעצם יעמוד מולנו, דובי, ואנחנו נוכל לראות את סגן נשיא ארצות הברית בעצם יוצא ממנו ומתחיל את אותו ביקור מדיני כאן בין שלושה ימים בישראל. אולי קצת על האג'נדה של מייק פנס עד שהמטוס יעצר והדלת יפתח וסגן נשיא ארצות הברית יצא החוצה. בכל מה שקשור לענייני חוץ ומזרח תיכון דיברנו ואמרנו, האוכלוסיית הבחירה שלו, הקהילה שלו היא הקהילה האוונגליסטית, אליה הוא נושא עיניים, משם כוחו הפוליטי, והקהילה האוונגליסטית בשביעת רצון מאוד מהמהלכים שלו בכל מה שקשור לישראל. אבל מדובר באולטרה שמרן ואולטרה ימני בכל מה שקשור לסוגיות פנים, שרון, למשל בנוגע להפלות. המאבק שלו כמושל היה מאבק עיקש מאוד בנושא ההפלות, גם בשוויון זכויות לקהילה הגאה. בוא, דופי, בוא תראה ביחד איתי עכשיו את התמונות האלה של אותו צוות שבעצם יורד מאותו מטוס שמספרו 3124, מטוס צבאי מדיני אמריקני. בעצם אתה יכול לראות עכשיו את כל הפמליה, מיד תוכל לראות את זה גם בתמונה, מתקרבת למעשה אל אותו המטוס. קודם כל אבטחה וחיילים. אגב, במטוס הזה יש ממה שאנחנו מבינים עשרות חיילים ומאבטחים שנמצאים איתו, ועוד כ-30-40 דיפלומטים ועיתונאים שמגיעים איתו מירדן. השטיח האדום, דובי, ממש עכשיו נפרס, ובעוד רגעים ספורים נוכל לראות את הטקס הקצר שבו סגן הנשיא האמריקני בעצם יגיע לכאן, נלחץ ברחבה את ידיהם גם של סגל אלף הישראלי שהגיע לכאן. אמרת שבתחום הפוליטיקאים אתה רק רואה את יריב לוין, נכון? אין שרים נכון, אחרים. נכון, יריב לוין הוא בעצם הנציג, נאמר, אין שרים אחרים, הוא הנציג של הממשלה בביקור הזה. אין כאן הפתעות, כמו שרמזת קודם סלפי. אולי למה שראינו. לא, לא, אין פה, דובי, לא הפתרות כאלה ולא סלפי ולא שום דבר אחר. יריב לוין, שר התיירות, שמתגאה ב-20 מיליון תיירים שהגיעו השנה החולפת. הנה עוד אחד שאמור להגיע לכאן ממש עכשיו. כרגע בעצם מה שאנחנו רואים זה את הצוותים, גם של העיתונאים וגם של חלק מהמאבטחים והצבא האמריקני, שיורדים מאותו מטוס גדול גלקסי שנחת כאן בנמל התעופה בן גוריון, ומיד נוכל לראות את הטקס הקצר. בהמשך למה שאמרת קודם, דובי, כמובן גם לעניין ההפלות וכולי, זאת התפיסה הרפובליקנית הרגילה, אין כאן הפתעות גם מבחינתו של מייק פנס. ובאמת מה שאנחנו שומעים ממנו בחודשים האחרונים זה מה שאנחנו שומעים בדרך כלל מממשלים רפובליקניים בשנים האחרונות, גם לעניינים האלה. ואכן גם מחר יהיה מעניין לראות בכנסת בביקורו, אני מזכיר לך שהוא מגיע בשעות הצהריים לכנסת וגם אמור לנאום בה, לראות באמת איך התייחסו אליו גם חברי הרשימה המשותפת ועוד מפלגות אחרות לאחר הדברים המאוד ברורים ונוקבים שהם אמרו בימים האחרונים. שמענו גם את הדברים שאמר אחמד טיבי היום, כאשר הוא יגיע למשכן ויגיע למליאה. כאן הערכות מאוד מאוד רצינית, אבל נראה סופית לקראת הגעתו, לקראת הכניסה שלו כאן. רק אומר למי שבמקרה שומע אותנו באפליקציה, כביש מספר 1 כאמור נסגר, למי שלא מבין למה הוא עומד בפקק לכיוון ירושלים, ממחלף גנות עד מחלף גנות סחרוב,
בעצם 80-90% מהכביש סגורים בכיוון מתל אביב לירושלים, וגם כביש מספר 6 נסגר, הרי כביש מספר 6 מצטלב ומתאחד, מתמזג לכמה קילומטרים באזור מחלף בן שמן, אז ממחלף בן שמן המשטרה מונעת מכלי רכב בכביש מספר 6 להמשיך הלאה. אני מניח שתמונות הפקק בכביש 6 דרומה יגיעו די מהר. ציבור נוסעים מתבקש להשתמש בדרכים החלופיות, כן שרון, ב-443 וגם ל-431 הכביש הרוחבי. נכון, וצריך לומר שבהמשך הערב אחרי השעה 8 זה בעצם יעבור לירושלים. כרגע דובי שיירה מאוד מאוד רצינית שנכנסת לכיוון המטוס, יש כאן עשרות כלי רכב, אנחנו נבקש תכף לראות חלק ממנה, אבל בכל מקרה אנחנו נחזור עכשיו תכף לדלת המטוס כדי לראות את מייק פנס יוצא עצמו מפתח המטוס. אגב, בהמשך למה שאמרת קודם, אולי קצת ככה על המספרים של מבצע מגן כחול, והמספרים הם גדולים מאוד. בעצם צריך לומר, דובי, יותר מ-5,000 שוטרים וחיילי משמר הגבול מאבטחים את האירוע הזה. אלה מספרים מאוד מאוד רציניים. במשטרה כמובן מקווים שהמבצע הזה יעבור בשקט וינשמו כמובן לרווחה כאשר הוא ייגמר, אבל מבחינה פרקטית הדבר הזה הוא בהחלט דבר מורכב ביותר, כמובן גם מבחינה אבטחתית, גם מבחינת סדרי התנועה בין תל אביב לירושלים, וכמובן ביומיים הבאים, מחר ביום שני וביום שלישי בבירה עצמה צפויים הרבה מאוד שיבושי תנועה. משטרת התנועה מבקשים גם בעיקר מהירושלמים לנשום עמוק מאוד, כי זה הולך להיות מורכב. כן. הם כבר מתורגלים, אבל הפעם אולי מורכב יותר מתמיד. בוא נזכיר שרון שממשל טראמפ סגר בימים אלה שנה, ויחסית לכל הדרמות שעפפו את הממשל הזה, מייק פנס נשאר יבש. לא הסתבך בשום דבר פחות או יותר. צריך לזכור שסגן נשיא על פי החוקה האמריקאית אי אפשר לפטר אותו. והנה אנחנו רואים את מייק פנס. כן, עכשיו אתם יכולים לראות את התמונות. הנה הוא יורד. הוא בעצם יצא דובי ברגע שהגיעו רכבי האבטחה המאוד מאוד מיוחדים, נאמר, נקרא לזה, שהוצאו לכאן חלק מהם לוחץ את ידו, אנשי משרד החוץ, ויריב לוין לוחץ לו את היד. אבל אתה יכול לראות את המספרים, והמספרים באמת יחסית הם קטנים ביחס לביקורים דיפלומטיים שאנחנו רגילים לראות בפעם הזאת. רון דרמר, האיש אחראי בשנים האחרונות על ציפוף העמדות והקרבה בין ממשלת נתניהו לממשל טראמפ, ועוד יסופר על לפני ואחרי הבחירות, על החלק של האיש הזה בעניין, והנה שגר פרידמן, ועוד שורה לא ארוכה מדי של מקבלי פנים, טקס קצר אמרנו, ותמציתי. דובי, הטקס הוא באמת טקס צנוע וקצר ותמציתי. אני יכול לספור מהנקודה שבה אני עומד, מזווית קצת יותר, אני רואה ככה את הדברים בזווית טיפה שונה ממך, משהו כמו אולי 10 אנשים שעומדים כאן על השטיח האדום. עם כל אחד מהם, מייק פנס באמת מדבר משהו כמו, אתה רואה, 20-30 שניות, לא הרבה יותר מזה. יש כאן צוות קטן מאוד של עיתונאים אמריקנים שהגיעו איתו מהבית הלבן ומצלמים את האירוע הזה. גם אני יכול לראות כאן בזווית העין, בקצה של אותה שורה, כפי שאולי תוכל תכף לראות, גם זר הפרחים שממתין לו. אבל אין ספק, הדבר הזה, קבלת הפנים הזאת, היא קבלת פנים צנועה, ממוקדת מאוד ומהירה מאוד. הנה הזר שהוא כרגע מקבל. כן, לאיש צריך לזכור, מניח, שרון, שאם החלום הדמוקרטי יתגשם, כן, והחקירה של רוברט מולר תתקדם, ואם חלילה ייפול רבב, תהיה אימפיצ'מנט, אז האיש הזה עוד עלול, עשוי, להפוך לנשיא ארצות הברית ביום מן הימים. שרון עידן, הרבה תודה, מודים לך. אתה אומר, תודה לך, דובי. עד כאן ערב, אנחנו נהיה כאן גם מחר ב-6.